קראתי וחקרתי בעצמי כבר 14 שנים כל תחום ההתנהגות, מחשבה, רגש, נפש, רוח. מי אנחנו בני אדם? מהם חוקי היקום? איך הם מפעילים את עצמם עלינו, או איך אנחנו יכולים לשלוט במציאות שלנו, בחוקים של היקום, במערכות הפנימיות שלנו וגם החיצוניות. יש מחקרים רבים שמראים לנו עד כמה מחשבה, רגש והתנהגות הם קשורים אחד לשני. יש המון מחקרים שמראים לנו ברמה חד משמעית וברורה שלחץ, סטרס, עומס, חרדה יוצר אצלנו בגוף הפיזי מחלות וגם כאבים. כאבים רבים בלי שיש מחלה שורשית, כביכול. הרבה כאבים נפשיים גם, חרדות, דיכאונות. יש גם המון מחקרים שמראים לנו איך ההורמונים, מערכת ההורמונלית שלנו, יוצרת גם